ברוכים הבאים לפינה סקסספול, אנחנו היום עם יעל ארד, והאמת שיעל מכירה אותי, אני יכול להגיד, בתור ילד, נכון? הייתי ילד כאפות או... לא נראה לי. לא? היית ילד עם מבט רצח בעיניים כזה, שרוצה להוכיח לאחים הגדולים שלו שהוא... לגמרי. לא פחות טוב מהם. או, היו לי אחים אלופי ישראל בג'ודו, ואני עוד הייתי פחות. אז אני ויעל ארד, כמו שאתם מבינים, מכירים כבר שנים רבות, ואני לא יודע אם צריך להציג אותך, יעל. האמת שהרוב לא יודעים מה את עושה היום, יודעים, מדליסטית ראשונה אולימפית במדינת ישראל, לבית הכבוד, אחד הגדולים ביותר למדינת ישראל, אבל בואי תספרי לאנשים רגע מה את עושה היום. אז אני בעצם פרשתי מהספורט ב-96, לפני 4 שנים, 24 שנים. וואו. זכיתי במדליה ב-92, אחר כך עוד הייתי אלופת אירופה, סגנית אלופת עולם, והמשכתי לעוד אולימפיאדה, לאטלנטה, שם דורקתי במקום החמישי, הפסדתי על הקרב, על המדליה השנייה בעצם, ופרשתי כשאני בת 29, אחרי 21 שנות קריירה, שהתחילו בגיל 8, והחלטתי שאני עושה מעבר לעולם עסקים. כבר בגיל ככה נוער, כבר ידעתי עם עצמי שאני לא ארצה, עם כל האהבה שלי לג'ודו ולספורט, אני... את לא חושבת להיות קריירה של מאמנת או משהו כזה, כמו שהרבה עושים. תראה, אימנתי מגיל 15, היה לי כבר קורס מדריכים, אחר כך עשיתי קורס מאמנים, והיו לי אלופי ישראל ואלופות, ואפילו אימנתי כמה אנשים בנבחרת הנשים אחרי שפרשתי, שאורית ברון שהגיעה לאולימפיאדה, ונועה באה ראש את המקום שלי באירופה, אבל בתוך תוכי רציתי קריירה חדשה. מהרבה סיבות. אחת הסיבות היא שלא רציתי מגיל 8 עד 80 לעשות אותו דבר. האמנתי שאני יכולה לצאת לאתגרים חדשים ושיהיה לי עניין גדול. לא רציתי למצוא את עצמי בגיל 50, פתאום שואל את עצמי, רגע, זה מה שאני רוצה לעשות כל החיים, ואז כבר יהיה לי קשה מאוד לעשות שינוי קריירה. זאת אומרת שכבר מגיל 15 את אומרת, ידעת שאת לא הולכת לעסוק בזה. לא, מגיל 15, אבל בשנות ה-20 שלי, כשככה תמיד הסתכלתי קדימה, אז אמרתי לעצמי שאני... ארצה לעשות משהו אחר. וידעת שזה עסקים? עם השנים זה התאבע. גם לא ככה רציתי להישאר בספורט. אני גדלתי בתקופה שבה הספורטאים והמאמנים חוו תקופות פחות טובות מבחינת העסקנות והמקום של ההון האנושי, והרגשתי שאני דווקא רוצה לצאת החוצה, להיות בלתי תלויה כלכלית בספורט, ולחזור יום אחד לספורט כדי להשפיע על החזון והמדיניות של הספורט בישראל. אני חושב שבזמנך בכלל לא היה אפשרות להיות תלוי כלכלית בספורט בישראל. לא, אפשר היה לאמן כמו אבא שלך, ובעצם להיות שזה יהיה 100% מה... לא, אני מדבר כספורטאי מקצועני, זה לא כמו היום שמקבלים... לא מדברת על כספורטאי, מדברת על דווקא אימון או ניהול, ואני רציתי, תמיד הסתכלתי על האנשים שמשפיעים, וראיתי שזה אנשים שלא מתפרנסים לספורט, והחלטתי שאני אקח 20 שנות צינון, ושאני אחזור, אני אחזור שאני אהיה בלתי תלויה כלכלית. וזה באמת מה שעשיתי. עברתי בעצם, למדתי מנהל עסקים. לשמחתי גם למדתי במגמה ריאלית בתיכון. באתי מבית מאוד מחנך וזה, ועם 3 אחים גדולים, אחות קטנה, עם כולם המון תארים באוניברסיטה, ואני ישר שפרשתי הלכתי ללמוד. וכשיצאתי, זה היה יותר בעצם, התחלתי את דרכי בעולם העסקי. השתלבתי די מהר בעולמות של יזמות ופיתוח עסקי, דווקא בעולם המותגים והבק אופיס העסקי של עולם הטלוויזיה. איך הגעת דווקא לעולם הזה? אתה יודע, כמו כל דבר, בעולם הקריירה... מכירה את המקרה אתה... או שפגשת את זה שם בדרך? קצת כיד המקרה, אני חושבת שהרבה הכישורים שצברתי בספורט, בעולם הספורט דווקא העסקי, וגם בתור מותג אנושי בעצמי, אחרי הזכייה במדליה והמון פעילות מותגית... בעולם הזה, אז היו לי הרבה תובנות. בעצם כשהתחלתי, חלמתי כמו הרבה ספורטאים לעשות ספורט מרקטינג, לקחת בעצם את ערכי הספורט, לחבר אותם לערכי המצוינות, לחבר לערכים של גופים מסחריים, וראיתי שישראל מאוד קטנה ויהיה לי קשה מאוד באמת להתפרנס מזה בצורה משמעותית. ואז קיבלתי הצעה מחברה שהתחילה את דרכה בעולם המותגים, שמבוססים הסדרות טלוויזיה, בעולם הכדורגל וכן הלאה. ככה גיששנו, הם רצו את הידע שלי בספורט מרקטינג, אני התעניינתי במה שהם עושים, והפכתי להיות מנכ"לית החברה, חברה שנקראת PMI, שמתמחה במוצרי פנאי ומותגים לילדים. איזה מותגים מוכרים ככה שאנשים... סופרגול, כל העולם המדבקות של, אלבומי המדבקות של הכדורגל, ורכשנו זכויות של דיסני, של ניקולודיון וכן הלאה, ובעצם למדתי דרך החברה הזאת,
מהרעיון עד החשבון. את כל העולם הזה של איך אתה מנהל חברה, שבעצם היא גם קונה זכויות, גם מאתרת את המותגים, קונה זכויות בעולם מול בתי הפקה הכי גדולים בעולם, מחדירה מותגים לישראל, מייצרת מוצרים, את כל עולם הריטל, איך לדבר עם שופרסל, איך לדבר עם הפנינג, איך לדבר עם הפירט האדום, איך לדבר עם טויז אר אס. שזה לא למדת על המזרון, זה למדת... זה לא לומדים באף אוניברסיטה, כל עולם הזכיינות ועולם השיווק לריטל, מרווחים, מסעים ומתנים, שיטות שיותר אגרסיביות, חלק יותר, להזכיר לך, זה היה לפני תקופת האינטרנט, ועם השנים... כמה זמן את כבר בתפקיד הזה? בשנת 2001. וואו. בשנת 2010, אחרי שבאמת היה לי בית ספר עסקי של החיים עם קבוצת בר ו-PMI וכן הלאה, יש שם כמה מנטורים באמת יוצאי דופן לעולם העסקי, והלמידה הזאת מהרעיון עד החשבון, שאתה לא רק בחברה גדולה ואתה רק בשיווק או רק בשרשרת הספקה או רק בזה, ממש ניהלתי חברה עם כל המספירות מלאי ב-31 בדצמבר, ללמוד איך לספור מלאי ולדבר עם עורך חשבון וזה, דרך, אתה יודע, כל ההתעסקויות, גם המגניבות וגם הפחות.